evidence? איפה? שם את שוב, רגע, תבדוק. נכנסתי לבוץ. לא, לא, אנחנו נדבר על זה. יש עץ שקוראים לו עץ רואי בגלל. כן. תל אביב, מסודר, יש שם מסתכל. כן, הבית קפה, הבית קפה, תפוני. נו, ומי הם יצא הבית? את יושבת שם, יש את כל האורות, יש שקיעה. איפה שם מגדל האופרה מעבר לכביש. אפילו את שותה קפה הפוך. אימא!